היופי בקנווה, שאפשר למצוא כל דבר שאני רוצה ולקבל השראה בעצם, על ידי החיפוש בקנווה. זאת אומרת, כמובן יש לנו פה המון תבניות שמחולקות, או קובץ עבודה שאני יכול לפתוח, שהוא בעצם לפי מה אני רוצה לייצר, פוסט לאינסטגרם, קורות חיים, רשתות חברתיות, סרטונים, מצגות ועוד. וגם אני יכול לעלות למעלה, ללחוץ פה על תבניות, ואז בעצם אני יכול לראות המון סוגי תבניות, לקבל השראה מדברים מסוימים, וגם אני יכול לחפש פה למעלה, נגיד אני רושם עכשיו מצגת, ואני רושם את המילה כושר, לוחץ על חיפוש, ואז בעצם מה שאני מקבל, אני מקבל פה המון תוצרים. ואז יש לי פה המון דברים שאני יכול להיכנס ולערוך אותם לפי דברים מוכנים ולקבל השראה או לערוך ממשהו קיים, ואני יכול לסגמנט את זה בעצם לפי כל מיני דברים. לוחץ פה על הכפתור, ואז אני יכול לבחור איזה קטגוריה אני רוצה את זה. נגיד אני רוצה עכשיו עסקים, יש פה מצגות, לוחות ציור, כרטיסי ביקור, פליירים ועוד. וכמובן אני יכול לראות ללמטה, סגנון אני רוצה, מודרני, מינימליסטי, מקצועי, איזה נושא, עסקים, שחור וכו'. שפה, תכונות, אנימציות, סרטונים, שם, גן ילדים, לא משנה מה, יש פה הכל מהכל, וגם לפי צבעים, הכל ממש בצורה מאוד קלה. אני לוחץ על החל, ואז בעצם זה יוריד לי את הגבצים הרלוונטיים, את כל התבניות המוכנות הרלוונטיות לפי מה שאני צריך. אז בעצם ככה אנחנו עובדים עם תבניות בצורה נכונה.